כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כל אחד כבודו ומעלתו, הגבאים, הצופים, המאזינים, קהל קדוש הנכבד. ויאמר השם אל משה, אמור לכהנים בני אהרון, ואמרת להם, לנפש לא יטמא בעמיו. אז המפרשים שואלים, היה צריך לומר, ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון ואל בניו. זה על הכהנים בני אהרון. ואחר כך כתוב, קיים לשערו, הקרוב אליו, לאביו, לאמור וכו'. אומר רש"י, אמור על הכהנים, כתוב, אמור על הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, להזהיר גדולים על הקטנים. כבר הזכיר כמה פעמים, לשמה חוזר עוד הפעם, גם כן להזהיר גדולים על הקטנים. בתומעת כהנים, שהכהנים מוזילים, מה שעמדנו עכשיו, אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. אנחנו כרגע לא נלמד למה צריך שלושה פעמים, אבל בכדי ללמד בכל הצורות שבעולם, להיזהר, להזהיר, שגדול לא יכשיר קטן. עכשיו השאלה היא כזאת, כשאנחנו אומרים שגדול לא יכשיר קטן, איזה קטן? ומה מדובר, אבא ולבן? או בדין הוא המצווה לדבר הזה? ומה מדובר להכשיל? בדבר שהוא איסור דרבנן או איסור דאורייתא? בחומרה או לא בחומרה? האם למשל אומרים לקטן, חשמל בשבת, תוריד את החשמל, חבא. אגיד קטן, מה? אז יענש האבא, יענש מי שאמר, או הקטן יענש, או כשהקטן יגדל, יצטרך לשלם על זה? או למשל, קטן שבר חלון בבית ספר, או שבר, עשה זה נזק. קטן, חייב לשלם, לא חייב לשלם. יחייבו אותו, לא יחייבו אותו. ואם ישלם כשהוא בקטנותו, זה גזל או לא גזל? כל הדברים האלה, הקטנים, זה לא ילד קטן סתם. לדעת שילד קטן זה נשמה בגוף קטן, אבל נשמה מיוחדת יש לו, יש את המעלה שלו המיוחדת. אז כתוב כך, הגמרא במסכת יבמות מביאה מעשה רב יצחק ברבי שנה הרכס להם מפתחי דבי מדרשה ברשות הרבים. היה נפל, איבד מפתחות ברשות הרבים. עכשיו, הוא לא יכול ללכת לרשות הרבים לחפש, לקחת את המפתח ולטלטל אותו לבית כנסת, לבית המדרש. אתה לקמד רפדת. הבא לפני רפדת ושאל אותו, אמר, מה אני עושה? בית כנסת סגורה, בית המדרש סגור. במפתחות ברחוב. אמר לי, זיל דבר תלה ותלייתה, ותיילוה אתם. קח שני ילדים, שלושה ילדים, ושלוש בנות, לא ביחד, בנים לבד, בנות לבד, ושהם יטיילו. הם יראו ברצפה מפתחות. מה זה מפתחות האלה? יבואו, יראו, קחו, יביאו את זה.
על מה כסבר, כשאמר לו ככה לעשות, קטן אוכל נבלות, אין בדין מצווים להפרישו. משמע מכאן, שאם קטן אוכל נבלות וטרפות, בדין לא יצחקו עליו, מה אתה אוכל? לא יצחקו עליו. היא נוכחה, כי הקטנים האלה הולכים ברחוב, אתה עושה קונצים כאלה שהלכו ברחוב ויקחו את זה, אבל זה אסור. אלא מה? בדין לא מצווים להפרישו. אבא דבר אחר, אבל לא בדין. אז הגמרא מביאה ככה. תשמע, לא תאכלום כשקץ הם. לא תאכלום להזהיר גדולים על הקטנים. תשמע, כל נפש מכם לא תאכל דם. להזהיר גדולים על הקטנים. עוד הפעם. תשמע, אמור ואמרת, השבוע הפרשה, להזהיר גדולים על הקטנים. זאת אומרת, כבר שלושה לימודים לומדים אנחנו מפסוקים להזהיר גדולים על הקטנים. לפעמים אנחנו אומרים, מספיק פסוק אחד. אבל אם יש פסוק אחד, בא פסוק שני יכול לבטל אותו. או שני פסוקים יכולים... אבל אם יש שלושה פסוקים שהולכים בדבר הזה, אז גמרנו. אז ככה, ככה ההלכה וככה הדין. יש בגמרא ככה, על יושיה כתוב, ויעס הישר בעיני השם, וילך בכל דרך דוד אביו, וכמוהו לא היה לפנה מלך אשר שב. הלך בדרך דוד אביו, אחר כך אתה אומר, לא כמוהו שחזר בתשובה אשר שב. מאיה, ישיה, כשהרגו כל מלכי בית דוד, באה, חיבתה אותו, שמרה אותו, שנהיה בן 7-8 שנים, הוציאה אותו והמליכו אותו. ואז צעקה עתליה, מרד, חרם, שרמו אותי. נכון. אז... והוא ישר לשפוט. ילד בן 8 שנים. אולי אתה היית בהלכה? אולי אתה לא צודק? מה, אתה למדה לבקיא בכל השת אתה? באים שני אנשים, אתה אומר, זה חייב, זה פטור. מה, אולי זה לא נכון? אז הגמרא אומרת, שמת אומר, נתן מזה ונתן לזה. תלמוד אומר, בכל מאודו שנתן להם שלו, הכסף שלו קרא לאנשים, אמר תראו, אני תקטן, פסקתי לכם מה שפסקתי לכם, אני לא יודע, טעיתי, כך אתה וכך אתה. נתן להם שלו. בגמרא כתוב, על הפסוק, עשיתי משפט וצדק, בלת נחני לעושקי. אברהם היום כתוב, אברהם עושה צדקה ומשפט, אבל כתוב על דוד המלך, עשיתי משפט וצדק, בלת נחני לעושקי. היו באים אצלו עשיר ועני. העשיר אומר, אני רביתי כסף לעני, ולא משלם לי. ואני אומר, אדוני המלך, אין לי כסף, תפסק לי, פסק הלכה שאני פטור. אומר, לא, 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 אתה חייב לשלם. תרגז עני, למה אתה אומר לי ככה? מה יש? מה זה?
אז יוצא אחותו בוכה. ושמע המלך, למה אתה בוכה? מה זה? דוד המלך, אין לו רחמנות. מה אכפת לו שיגיד שהעשיר חייב? למה חייב אותי? אמר, כמה חייב אותך? אמר, ככה, כך לך שלם לו. עכשיו, למדו האנשים, שהם באים למשפט, מי שמפסיד, יבכה, משלמים לו. בוא שם, המלך משלם לו. יבואו שני אנשים רמאים, יגידו לה, זה גאי, אני חייב לי, לא רוצה לשלם לי, כל שקר. אומר, עציתי משפט וצדק, בל תנחני לעושקיי, שלא יעשקו אותי, וירמו אותי, ויבקשו כזה ממני, שלא יעשו לי את ה... את הדבר הזה כולו. חכה הגמרא אמרה על תשובה, הגמרא אומרת שדאמר מור רבי אבא ואחי הבו אמר רב יוסף ועוד אחד בדורנו ומנו עוקבן בן נחמיה והיינו נתן דצוציתה. אמר רב יוסף הווה יתיבנה בפרקה והווה כמנמנים וחזי בחלמה וכפשט ידי וקבלה. נתן צוציתה היה עשיר והיה נואף. אז פעם אחת היה אדם אחד שהיה חייב כסף ואמר לאשתו תלכי תבקשי מנה, תנתות איתה. הלכה לבקש ממנו, אמר לה אני מוכן לתת אבל את יודעת את צריכה לשלם לי. אמר טוב אני אשלם לך, מה אני אעשה בעלי בבית צוהר, מה אני אשלם לך. חגך אז אמרה לו, תראה, מה שווה העולם הזה, מה שווה כל זה, אתה עושה עבון, מה תרוויח מדבר הזה, התחילה להשפיע, להשפיע עליו, וחזר בתשובה. ונתן הכסף, הרכה פעדתה את בעלה. אמר לה, בעלה, אתה שורה עליי. שלם לך כסף, ודאי, אתה שורה. אתה הלך מרצון. הלך מור עקבה, אמר, אני רואה אור על ראשו של נתן צוציתה. אני רואה עליו אור. משמע שלא עשה את העוון, אלא שהיא השפיעה עליו, דיברה איתו. זה דבר הזה. נכון, שחזל אומרים, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין תדיקים גמורים יכולים לעמוד. עד כדי כך בדבר הזה. כתוב כך, אדם לקח צ'ק של החבר שלו, קריק קריק קרא אותו, אמר לו שלם לי, מה זה קראתי לך נייר, נייר, מה זה נייר, שווה כלום, קראתי לך אותו. אמר, מה זה נייר? הנייר הזה אני יכולתי לגבות בו. אמר לה, זה גרבה בזכין, דינה דגרמה, תחיל לעשות לו פלפולים, חדושים. אדם שנגע בדבר תמיד מוצא ככה. היה עליו שלום, מורים רבל מעצה תורשנו, ראש הישיבה בזרעתי, היה אומר שפעם היה שח, היה לו משפט עם בן אחותו. עניין של ירושה. אז אמרו נדיין בווילנה.
אמר לבן אחותו, תראה, כאן כולם מכירים אותך. ודאי אפשקו לזוותך. אני לא רוצה כאן. אמר, אתה צודק, מה אתה רוצה? אמר לו, נלך לאיזה כפר נידח. תפוס איזה רב, ככה רב קטן. לא, שלא מכיר אותך. מה שיפסוק לנו נקבל. אמר לו, מסכים. מסכים. טוב, הלכו לשם. והתחיל השח לטעון טענות. ככה, כמה גמר הבבא, כמה הבבא מציעה, טובריש, עד התקרה ספרים מביא. בן אחותו, אמר הרב, אני לא יודע להגיד, אני לא יודע, הרב יפסוק. אמר, טוב, חכו רגע. הלך לחדר הרב, חזר, אמר, תא השח חייב. אמר, טוב, אני משלם, אבל מאיכן דנטורי? אז ספר לנו ראש הישיבה עליו השלום. אמרו לו, תראה, אני אתמול הייתי בווינה, וראיתי ספר, קוראים לו שח, בסימן שיר פה, כתב שאתה חייב. אמרו, תביא נראה? ראה. אמר, חי נפשי. כשכתבתי את השח, לא הייתי נוגע בדבר. אז כתבתי כדין. עכשיו שאני נוגע בדבר, אז כל השח שורת אותי. אז אדם צריך להיות שלא להיות משוחד בדבר הזה. אז הגמרא אומרת שהבא עובדה וכפיה לרפרם לרב אשה ואגבה וכשורה לצלמה. יש נייר פשוט. יש נייר של ציום, של ציור, עולה יותר יקר. יש עץ חלק, יש עץ לציור, עוד יותר יקר. בד לציור, עוד יותר יקר. אמר לו רב רם לרב אשה, אתה חייב לשלם. רב אשה? רב אשה זה כל הגמרא, רבירה ורב אשה, סוף. הם שחברו את הגמרא. אז אומר רשי, וכפי רפרם לרב אשה, ששרף שטר חברו בילדותו. רב אשה, כשהיה ילד קטן, לא שם לב, ראה איזה שטר, לא יודע מה זה, היה מדורש לגבוע, ולקח וזרק לשם. לא, בני, אמר לו, אתה חייב לשלם. לא שחס בחלילה רב אשה, כשנהיה גדול, שרף, או עשה משהו, אלא, שעשה. אז זאת אומרת, אז אם הוא בילדותו שרף, כשגדל, יהיה חייב לשלם. או נאמר, אתה עשת חשד, לפנים משורת הדין. כתוב כפיה. כפיה, רפרם לרב אשה. זאת אומרת, רב אשה אמר, אני לא אשלם. אמר, לא, אתה חייב לשלם מהדין. בילדותו, מה פתאום אני חייב לשלם? השאלה היא, אם הוא חייב לשלם כדי לתקן, את מה שהיה מקודם. הגמרא אומרת שרב הייתה לו אישה, אתה אומרת לו, אני אעשה לך צרות בעולם הזה בכדי שיהיה לך עולם הבא. אמר לה, אני לא עזבי אותי, רוצה עולם הזה, גם תתנהגי איתי טוב. אבל ככה הייתה עושה לו. אומר לה חומוס, עושה לו פול. אומר לה פול, עושה לו חומוס. אם אחד גדל חייברה, אמר לו, לך תגיד לי אמא שלך, תעשה לי פול. הלך חייה, אמא, אבא רוצה חומוס. חומוס, אני אעשה לו פול. בא הבעל, או אמא, אומר לו, בני, תראה אמא שלך נהייתה בסדר. הוא אומר, אני עזיתי את הדבר הזה. אמר לו, מה? למדו לשונה מדבר שקר? את לא מתרגל לשקר? איזה חינוך יש לך? איך אתה עושה את זה? אבל הוא עשה לו טובה. עשה לו אוכל מה שהוא רוצה. אמר לו, שיקרת. אמרו חכמי המוסר, ואתה רב, למה אתה לא עשית את זה?
אם אתה רואה את אמר חמוס, עושה לך פול, פול, עושה לך חמוס, אז אתה רוצה חמוס, זה גד פול. רב כל כך היה ישר, לא היה מסוגל לחשוב עקום, לא יכול לחשוב הפוך. אני חושב, עשו חמוס, אני צריך להגיד חמוס, לא יכול לחשוב בצורה אחרת. כתוב בשולחן ערוך, סימן שין מם גימל, קטן אוכל נבלות, אין בדים מצווים להפרישו, אבל אביו מצווה לגעור בו ולהפרישו. ולאכילו בידיים, אסור אפילו דברים שאסורים מדברי סופרים. וכן אסור להרגלו בחילול שבת ומועד, ואפילו בדברים שהם משום שיבוט. למשל, מביאים שוקולד מחוץ לארץ. מביאים סוכריות מחוץ לארץ. פה, אצלנו בבית כנסת, מי שרוצים לזרוק סוכריות, יש לנו ברוך השם, ילדים טובים אנחנו פה, בחורים טובים, הנה, כבר מתחילים לצחוק, לוקחים סוכריה, מביאים, אדוני, מביאים לי, נו, זה בסדר? אם בסדר, בסדר, אם לא, אנחנו עושים להם, לא תזרקו. מביאים שוקולד מחוץ לארץ. מה חסר לשוקולד של הארץ? אבל מה עושים? כותבים שוקולד, חלב, חת נון, או חת גימל. מה זה חת נון? מה זה שן גימל? מה זה פה? מה זה חת נון? זה רמז, חלב נוכרי, או חלב גויים. אז כן, אני לא יודע מה זה חת נון, חת גימל. חלב שחלבו גוי, ואין ישראל לו, אהו אסור. חוד מה שבא שולי עקום יש להם, גם חלב שחלבו גוי. לחלב הזה הוא אסור. קודם כל היום ברוך השם, השוקולד שארץ ישראל, שעשוי בצפת, קשה למהדרין, וטעים יותר טוב מכל השוקולדים שבעולם. היהודים עושים את זה, משלים את זה, טוב מאוד, ברוך השם. עד זמן האחרון, אתה בעיה עם התחינה. תחינה, היו לקחים סומסום, והגויים מכניסים את זה לתנור, והסומסום מתחיל לקלות, אחרי שנקלה, עושים את זה תחינה. אז הלכו, אמרו לרבנים, איך אתם נותנים על זה הכשר? אמרו, זה נאכל כמו שהוא חי. אמרתי לדיין שלהם, מי אוכל? אומר, אני שאלתי אחד, אמר לי שהוא אכל, חי. אמרתי, אולי שאלת אחד על ליל ראש השנה. בליל ראש השנה יש עדות מביאים סומסום חי. אמר, כן, כן, שאלתי אותו בראש השנה. אמר, כן, זה רק בליל ראש השנה אוכלים סומסום חי. מי אוכל סומסום חי? אף אחד לא אוכל. קולים אותו ואוכלים אותו. אז אם גוי קולה, אז אסור. אז עשיר עם זה רעש. עכשיו הוא יודע, ברוך השם היום למדו שיהודי לוקח, מכניס לתנור, ויש על זה אישור של הרבנות של צפת, זה קשה למהדרין, שזה יכולים לאכול מזה בשופי. הבישולי עקום, חכמים גזרו בישול עקום שלא יהיה התבוללות, בשום חתנות. בכל העולם, מקום שלא שומרים על בשולי עקום, מקום שלא שומרים, אז יש שם התבוללות. מקום ששומרים, אז זה בסדר. הייתי פעם בקווינס, אצל רב חשוב מאוד, רב מנשה צדקה.
יש לו קהילה חשובה, טובה מאוד מאוד. אז אחרי התפילה, רוצה שאני אדבר דברי תורה. אמרת לו, מה אתה רוצה שאני אדבר? על מה? אמר לי, אבא שלי עקום. אמרתי, טוב, אני אספר לכם סיפור. אתם יודעים, אני כשמדבר, עם הידיים מדבר. הייתי פעם אחת אומר שיעור, הביאו לי, אתם יודעים, קוסטי. אני מדבר, תח, נתתי מכה על הקוס ושפכתי את התה. רצו מהר והיו לי קוסטי אחר. ואני ממשיך לדבר, מדבר, עוד פעם מכה, עוד פעם לשפך התה. אמרתי, תראו, הסוכר בסדר? לא, הסוכר למדרי. התה בסדר. הקוס סבול, תבול. למה נשפך פעמיים? הקומקום שמרתיחים מים בסדר? והקומקום בסדר. קנינו אותו והטבלנו אותו, בסדר. אמרתי להם, זה מתפלא. התחלנו לברר, היה שם גוי, שהיה מסייד בישיבה. אמר, רוצה לאכול, נתנו לו ביצים של הישיבה, מים של הישיבה, קומקום של הישיבה, והוא חמם ביצה לאכול, והקומקום הזה, אז הקומקום הזה בשולי עקום, אה? אז עכשיו אתה אסור. אז אני אמר להם את הדבר הזה, והרב מנשה צדקה, שמח שאני מדבר איתם, אז הוא נכדו של אבא שלום הרב צדקה זקן. אני רואה פתאום באמצע הזה, קם אחד, קם בבורח. עברה, מה אני אעשה לו? הלך. אחרי רבע שעה הוא חוזר. אמרתי, למה הלכת ולמה אתה חוזר? מה קרה לך? אמר, אדוני הרב, לי יש משעדה. כל הפועלים שלי, כל המבשלים, כולם גויים. אתה אומר, אסור. הלכתי, מכרתי אותה ובאתי. מכרתי, תן לו גוי ובאתי. אמרתי, אשרי מישראל. אמרת, אבתי, אתה מכרת ביוקר? מה עזב, יקר, עזב בזר, מכרתי. הכר פטר מהדבר הזה. אז אני אמר את הדוגמה, אשרי מישראל. כשיודעים את ההלכה, אני נסערים. היום מביאים אבקת חלב לילדים. העניין הוא כזה. אבקת חלב, גם לילד, שימו לב, בין יומו, אסור לתת לו. אבל, אם הרופא יאמר, הילד הזה, חלב, אבקת חלב של הארץ, לא טוב בשבילו, לא בריא בשבילו. אבקת חלב כזו וכזו וכזו מתאים לילד הזה. זאת אומרת, לא בגלל כסף, אלא בגלל בריאות של הילד, עד לבריאות של הילד, זה בסדר. למרות שלא כולם, כמו, אסור להגיד, להבדיל, אבל לא כולם כמו משה רבנו. משה רבנו בזיין בסיוון, ואבי סיוון היה מחילה. חם, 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 חם. בא בת פרעו, רואה אותו ביאור. ורואה גלים ביאור. אבל מה היא רואה? הגלים עד הטבע. אחרי הטבע אין. אז אמר פלא, מה קרה? הגלים נעצרים כאן. אז כתוב, ותשלח את אמתה ותיקחיה. אז חז"ל אומרים, לא אמתה, לא השפחה, אלא עשה ככה. והיד שלה פתאום נהייתה ארוכה. תפסה את הטבע והביאה. כשהביאה, חזרה היד שלה כרגיל, והיא הלכה שמה לרחוץ וגלולי בית אביה. הייתה מסורעת. תפסה את הילד הזה, ראתה אותו נער בוכה, אמרה מילדי עברים, בוכה או יהודי? פתחה, ראתה אותו מהול. וחזל אומרים, ראתה שכינה.
טוב, לקחה אותו, תשאלה להניק, אמרה לה מניקות המצילות, נו בוא תניק אותו, מסכן בוכה. הוא בא, לוקחים אותו, אז הוא בוכה, הפה שלו פתוח, מביאה מניקה המצליה, מקריבה אותו, נרצע. מקריבה אותו יותר, אותם את הפה שלו. טוב, אמת, את לדעת להניק, לא היא מניקה אחרת. טוב, פתאום באה מרים הנביאה, אומרת לה, תראי, זה יהודי, יהודי, הוא לא ייקח חלב של גויה. משוגעת לך, משוגעת. ילד קטן, חוג גויה, גויה, הוא יהודי, יהודי, הוא לא ייקח. האליך וקראתי לך אישה מניקת מן העבריות ותניק לך את הילד? אז עליו השלום חכם מן ששאלו היה אומר, לכי. אז היא אמרה לה, לכי! פוקי ענה, אני לא אמשה את זה. שטיות, עבריות, עבריות, דחי. היא רצה, הביאה את אם הילד, איך ששמעתי, באה עם ככה, עם הליכון, עד שבאה. מה את הבאת לי? מה, את לא אמרת שאני אלך אבי? אמרתי, אני אמרת לך, תסרקי ממני. גברת, לא תעשי ממני צחוק. אמרתי, לכי. כתוב, אתה רוצה עלמה. היא רצה כמו, טוב. הביאה את אם הילד, יונק. אמיה באותו הרגע בת פרעה, בתיה, יש אלוקים בישראל. ילד? ילד? מבדיל? בין חלב גויה ליהודיה? יש. אז פעם, אמרתי לזה, אדמור אחד אשכנזי, יש לי קושיה על משה, אסור להגיד, על משה רבנו. מהדין מותר. חם, מצרים. פקוע נפש. למה לא שתה? אסור להחמיר, מה זה? אמר לי זה, על משה רבן לא עושים חושות. אמר לי, לא, אני יש תירוץ. לכן אני מחשה. כתוב שאמר משה רבנו, פה שעתיד לדבר עם השכנה בעוד 80 שנה, אשתי חלבת מאה, פה אל פה אדבר עמו. אז אמר משה רבנו, אני מובטח לי לחיות 80 שנה. אני עד עכשיו דברתי פה אל פה. אז אני לא אשתה ולא אוכל, מה אכפת לי? יש לי שטר מהשמיים שאני אחיה בטוח, בטוח חיים, אבל אמיתי, אמיתי. אז אני אחיה, מה אני, למה אני צריך לה? אמר לי, זה וורט אשכנזי? אמר לי, לא, זה ספרדי. אבל מי אמר לך? אמרת, משה רבנו היה מצרי, היה. אבל האמת היא, שמשה רבנו אמר, אני לא, אפילו שזה חלב מותר, זה מטמטם את הלב. ונטמטם בם, ונטמטם בם. נהיה אדם מטומטם בדבר הזה כולו. אז נחזור. אני כשעיינתי בדבר הזה, התפלאתי שהרב בעל משנה ברורה לא הביא מה שאני חשבתי שהוא צריך להביא. אבל אני חשבתי בקשרי, הוא הביא. לא, הרב בעל משנה ברורה, הוא חיבר ספר חפץ חיים על הלכות לשון הרע. אמרתי, למה להכתוב הרב? גם כן לחנך את הילד, לא לספר לשון הרע, לא רכילות, לחנך אותו. אבל אחר כך ראיתי שהוא כתב, לא רענן בחינר. הוא כתב ככה. ואם שמע לבנו וביתו הקטנים שמדברים לשון הרע, מצווה לגעור בהם ולפרישם. וכן ממחלוקת ושקר וכללות. ובעוונותינו הרבים, כמה נכשלים בזה, שהם מניחים לבניהם לדבר לשון הרע ורכילות ולכלל
ונעשה מורגל בזה. עד כדי כך, כשיגדל, ושומע שיש בזה איסור גדול, קשה לו לפרוש מהרגלו. תרגל, לקלל, לשקר, שנרה. איך יכול לפרוש בדבר הזה? והדבר אצלו היה בחזקת היתר. ודע, לשיעור החנוך במצוות עשה בכל תינוק ותינוק, לפי חריפותו וידיעתו. כתוב בחז"ל, שפעם אחת היה רוכל אחד, היה הולך ברחוב, היה אומר, מן בעי שם חיי, מן בעי שם חיי. אז כולם, אדם מוכר שם של חיים, מי לא יקנה? אז כולם באו לקנות. הודיק עלי רבי אבו, רב אחד, אמר לו, חכה, חכה, אני רוצה לקנות. אמר לו, רב, אני לא מוכר לך. אמר לו, לרבנים אני לא מוכר. מה, רבנים לא צריכים חיים? ירד. פתח לו ספר תהילים, כתוב, 100 איש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, ניצול לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. אמר, כל חיי הייתי קורא את זה, ולא שמתי לב. לא מדברים פה על אחד. רבי אבו, רב גדול, איך אפשר? אומר, כל הזמן חשבתי, אם אדם מדבר לשון הרע, העונש שלו בשמיים. למד אותי הרוכל, מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, מי רוצה חיים בעולם הזה, וטוב לעולם הבא. לא תדבר לשון הרע, ורחילות. אם אתה מדבר, גם מדברים עליך. מדברים עליך, באה משפחה שלך מדברת. איזה רעש גדול יוצא מהדבר הזה כולו. את גם לימד אותי הרוכל שבעולם הזה אדם יזהר בדברים האלה כולם. ולא רק זה, גם יזהר האדם שלא לא להרגיל את הבנים שלו או שאר דברים. כי אם ילד שבא לדבר שקר זה חמור מאוד. כתוב בגמרא שאסור לומר לילד, תלמד פרק משנה ואני אתן לך סוכריות. הוא למד פרק משנה ואתה לא נותן לו סוכריות. אמר ילד, מותר לשקר, מותר לשקר. על יד זה כתוב בגמרא, שאסור לתת לולב לילד קטן לפני גיל ההבנה ביום טוב ראשון של סוכות. מה קשור זה לזה? קשור. אם אני נותן לילד קטן, הילד קטן קונה ולא מקנה. אומר האדם, אני אשקר לו. אני לא, תשמע, אני נותן לך, אבל אגיד, אני לא מקנה לו. אני לא מקנה לך את זה. לכן הגמרא הצמידה את זה לזה, גם בזה אסור לשקר. אתה צריך לקנות לילד שלך לולב, כשר. לא מהודר, כשר. הדס, כשר. אתרוג, כשר. תלית, כשר. תלית נאה. בגד נאה, זה דבר חשוב מאוד. זה לא כשר. אנחנו היינו מרגלים את הילדים שלנו הקטנים, קונים להם תלית, אז לא היה עושים תלתות קטנות. היינו קונים תלית גדולה, היינו גוזרים את זה באמצע, והיינו עושים תלית קטן. והם מלמדים את הקטנים איך לקשור י"ק ו"ק. היו קושרים. היו מגיעים לבר מצווה, אני אומר, תביאו. תביאו את התלית הזאת. אתם עכשיו לא יכולים ללבוש אותה. למה? אתם לבשתם אותה, הייתם קטנים. לא הייתם בר מצווה. אז העשייה שלכם לא הייתה ראויה, ילד קטן. מי יודע, קיימתם לשמע או לא לשמע? זה, אני אשמור לכם זה לנכדים שלכם, לבנים שלכם. אבל אתם עכשיו תקחו תלית חדשה, אבל לימדנו אותם איך לקשור, להכין את הדברים האלה כולם. היה, יש בית נהגים
שבטלית קטן קושרים י' כ' ו' כ', ובטלית גדול קושרים זמן חיים, יאריך יגדיל. 7, 8, 11, 13. זה הסימן. אז אם אדם נקרע לו כנף אחד של חוטים, אז רוצה לקחת חוטים אחרים, הולך לקנות, אומר לו, יש לי חוטים, טביעת יד, מחודר. טוב, אמר, תביא לי 4, כבר אתה מהיה 8. אמר לו, אין 4. יש 4 כפול 4. אז עכשיו רוצה לפרק את השאר האחרים. יש כבבקה, איך אני אפרק את זה? זה מותר, זה כבבקה, אז זה לא... זה לא אותיות שעשו למחוג, אלא זה מותר. עוד דבר אומר הרב שדה חמד, הרב השלום, ידוע שניקוד של סגול באל פירושו אל פלוני. ניקוד של צרה באל זה אלוקים, קיצור של אלוקים. אז אומר שדה חמד, מה הדין אם אחד לקח אל לא יושיע, אל של צרה, שם לו נקודה למטה. עכשיו, ביטל אותו מדין זה, חיה מדין מוחק את השם, או לא חיה מדין מוחק את השם? יש איסור או אין איסור בדבר הזה? עד כדי כך, הנקודה אחת, כמה שדבר הזה חמור מאוד. ואני תמיד רגיל לספר, בבית כנסת עדס, כשהמציאו את הניאון, אז המציאו בבית כנסת, שביתי השם נגדי תמיד בניאון. ובסוף, אחרי שזה היה מאיר יפה, אז השמש עומד, אומר לו על גבה, התחבא. ולא, אני לא אחבא. מה, אני אחבא את גבבקה? לא אחבא. אומר לו על גבה, אתה שמש, אתה חייב לחבות. אומר לו, אני לא אחבא. ואני עברתי שם, הייתי צעיר. עברתי שם, אז אני רואה אותם מתווכחים. אני אומר, מה קרה? סיפרו לי. אמרתי, מה הבעיה? תקנו שעון חשמל, תחמנו אותו, מתי ידליק? עוד 5 דקות, 10 דקות אחרי התפילה, יחבא. השעון החשמל ידליק ויחבא. אמרו, טוב, עשו את זה. אמרנו, טוב. יום אחד נבחר נשיא ספרדי. אז עשו בבית כנסת עד מסיבה גדולה, ובחוץ עשו כל מיני מאכלים, פוזבלוס, מוסבלוס, כל מיני מאכלים. טוב, איך נעשו? התחילו לדבר, איזה אוכל היו אוכלים, ככה, והיום, פעם בשנה, היו מחרקים אורז עם שעועית עניה, מספרים על מאכלים. הם שגעים על מה, איך מה לעשות? טוב, אני עליתי, ואמרתי, אני אגיד לכם, אני אספר לכם מה היה הדור הקודם. פוספלו, פוספלו, זה שטויות האלה. אז אני ספרתי להם על השמש ההוא. הייתי בטוח שנפטר, הייתי בטוח. פתאום הוא מתעורר. אז אתה היית, ידעתי שתהיה פעם חכם ברב גדול, בחוכמה שלך שעשית. ידעתי, אני לא ידעתי שהוא נפטר. אז אמרתי, תראו מה השמשים של אדם היה. מה היה? יודעים זרים בדברים האלה. מה אתם מדברים, מאחלים, לא מאחלים? דברים מטילים ומוטלים. אז נחזור. לומר לילד, תחבר, זה חמור מאוד. לחנך אותו לחלל שבת וקטנותו, יגדל, זה כאלה, הכל מותר, רק עושים ככה, חומרות לנו כאלה. לכן חמור מאוד הדבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני, אומר, הרב אומר, שאדם שמתרגל בדבר, קשה לו לסגת ממנו. יש מאכל מותר בזמן אסור, ויש מאכל אסור. למשל, ביום כיפור, האוכל מותר, רק הזמן הוא אסור.
אז יאמר אדם לילד קטן, בן 7-8 שנים, אתה תצום כל היום. זה לא נכון. מתי שאסור לתת לאוכל, לקטן אוכל, זה אם האוכל הוא אסור, אסור לך לתת לו. אבל אם זה בזמן, זה מותר. היום, בדור שלנו, ברוך השם, הילדים פקחים. פעם היו אומרים, 5, 6, היום בגיל 3, 4, ברוך השם, פקחים. הפעם היו אומרים, כמו, יש לצערנו הרב כמה מקומות, מוסדות, שאוכלים בצהריים בשר, ובערב, סדר ערב, אוכלים מאכלי חלב. אמרו, אין דבר, לא צריך 6 שעות, 5 ודקה מספיק. לא נכון. צריך 6 שעות שלמות. הדומה לילד, 6 שעות. אבל אם הילד הזה לא מרגיש טוב, חלש, אז האוכל הזה הוא לא אסור, הזמן האסור, אז מותר לתת לו לאכול חלב, ולומר לו, תאכל חלב, זה מותר. יאמר לך קטן, 6 שעות. תגיד, לא, לא, שהוא חולה, לכן נותנים לו את זה. אבל לא יגיד, הוא מותר לך לעשות חלב אחרי בשר, זה חמור מאוד היה הדבר הזה כולו. היה עליו השלום רב אחד, היה אבדין, לא מזכיר את שמו. היה לו בן לא נורמלי, אישה לא נורמלית. והיה אבדין ככה, אבל מתוך הזה שלו היה אוהב התבדח. אז אומר יום אחד, בא אחד אמר לו, הרבי שלי, אם הוא אוכל בשר היום, לא אוכל מאכלי חלב רק 24 שעות, כמו בגמרא. אבל הרבי שלך מחמיר. הרבי שלי 48 שעות. טוב. והשלישי אמר, הרבי שלי, אם אומר בזר, לא אומר חלב רק אחרי 24 שעות. למה? משלמה פנים סבתנו. היה, מרוב הצרות שלה היה מתבדח בדברים האלה כולם. אם כן נחזור. ביצה עם דם. היום, ברוך השם, כמעט רוב ככל הביצים אין בהם דם. מעבירים את זה ברנטגן, מצלמים את הביצה, כל ביצה עם דם, אללה, שימים את הצידה. רק אם אדם קונה ביצים להפריה הגדולים האלה, רק אז ימצא בהם דם. אבל בדרך כלל אין בהם דם. אבל ביצה עם דם, נכון, יש מחלוקת על אם זה הדם על הצהוב או הדם על הלבן. ובזמן שלא היה ביצים במנות, היו מלמדים אותנו, אם אתה רואה על הצהוב דם, תיקח צמר גפן, תרטיב אותו במים, תשחט אותו קצת, תשים את הצמר גפן על הדם. אם הדם נשאב והביצה, הצבע הצהוב נשאר שלם, אז זה מותר. אבל אם התפוצץ, אז זה אסור. זה בזמן שלא היה. אבל היום אנחנו אומרים, בין על הלבן, בין על זה, אסור. אם לא היה ארי הקדוש, הייתה בעיה לשתות לגמוע ביצה. הארי הקדוש אומר, מותר לך לקחת ביצה, לשלוק אותה, לשבור אותה ולגמוע. למה? הרוב אין בהם דם, מותר, זה הגמיעה הזאת, אין בזה איסור. לגמוע את הדבר הזה. אבל כשאתה בוטח את הביצה, רוצה לתגן אותה, אז היה אחד אומר, שיקח או צלחת זכוכית, או בדור הקודם היו לוקחים כוס זכוכית. שופכים את הביצה בתוך הכוס, ואז מכל הצדדים אפשר לראות מלמעלה מלמטה, אם יש שם דם או אין דם. בצורה הזאת כולה. בזמן שהיה מנות, הייתה בעיה גדולה,
מקבלים את הבצר, דם, היו מפשידים. אז היו מוצאים כל מיני חולות להתיר לקטנים, לתת להם את זה. ובזמנו אמרנו להם, מוטב לא לתת לילד הקטן את זה, זה משפיע לרעה על הנפש של הילד בדבר הזה כולו. כמה שהדבר הזה הוא חמור מאוד. עוד דבר. במצרים היו אוהבים לאכול דם מס של פול. פולים יבשים עושים את זה מדם מס. כמו שעושים דם מס עם חומוס. והפולים בזמנם לא היה כמו היום ריסוס. היה כל הפולים תולעים. אז שאלו רב אחד שמה, אמר, מכמה שדופקים אותם, מרסקים אותם, עד התולעים מתרסקים, וזה היתר, הדבר הזה כולו. אבל אני אגיד לכם העשה שהיה איתנו. הג'ילטין, כשמביאים אותם מחוץ לארץ, היו מביאים אותם או מבהמות של הודו, או מעצמות של הודו. היו עושים ג'ילטין. אחר כך, עד שאנחנו קמנו וצעקנו, עשינו צעקות, עד שמביאים מאגר אגר, מין ירק כזה, עושים את זה. אז יום אחד יעץ לי רב, ואני אומר לו, על ג'ילטין שעושים את זה מעצמות של בהמות, ובהודו הבהמה זה קדושה. אם מתה, לא נוגעים בה. אז היו הולכים וקחים את העצמות, עושים את זה. פתאום אני אותו קם, נכנס לנוחיות בבית שלי, ותחיל להקיא. מה קרה לך? אומר לו, אני חייתי בבוקר ג'ילטין. כזה, אתה מתאר לי את הדבר הזה, אני לא יכול לסבול מכי. אני אומר, ירד שמיים, כמה שכואב לו הדבר הזה כולו. אומר הרב כף חיים עליו השלום. קטן בן 7 שנים שנשתתה, והרופאים אומרים שאין לו רפואה, רק ששלחו אותו לעיר גדולה של גויים, ושמה מלמדים את האנשים האלה כיצד להברי, ושמה מאחרים אותם נבלות ודרפות. מותר או אסור? אז אומר, עיין בשוט חתם סופר, שכתב שמעיקר הדין, אין מולכים אותו באופן שיגיע לגיל 13 שנה, ביום אחד, שיוכל דבר טרף. אבל אם יכולים להוציא אותו משם לפני כן, עד מותר. אחר כך כתב, חירש, יש לו דין קטן, ונתחדש בימינו, בזמנים הללו שמלמדים את האלימים לדבר בראיות פתיחת פה ועקימת שפתיים. היום לוקחים אלימים, מלמדים אותם, ויש אדם שיודע לתרגם את הנענוע של של השפה שלהם. אז השואל, מה יהיה דינם? היה פעם משהו שהיה, שהיינו על השלום, היה הרב הגאון, הרב שלום משאש, והיה אחד אלם, אבל המורה שלו היה איתו. אז אנחנו הבאנו כתובה של אלם. כתובה של אלם, זה בדין מחייב את האלם. אז אמרנו הרב משאש, אבל אני רואה אותו שהוא מבין. התחיל לדבר איתו, האלם הזה, מהנענוע השפתיים של הרב משאש עליו השלום, הבין מה מדבר, וענה לו בנענוע השפתיים, והמורה שלו תרגם לו. אמר לי, זה נקרא אלם? זה נקרא אלם? זה נקרא אדם פיקח לכל דבר. אמרתי, מה, איך אתה עושה לו כתובת אלם? אמרתי, טוב, יעשה כבודו מה שיעשה. אמרתי, מי כתובה אחרת?
אמרתי לו, מחר מחרתיים יתחתן ואשתו תריב איתו ויגיד אני לא חייב מזונות, אמצע, אמר זה האלמים האלה, אלמים אלה. אם ככה נעשה לו שתי כתובות ועשה לו את הדבר הזה כולו. אבל העיקר הדין הוא כזה, כלומר השינוי הזה שיש היום, אומר הריטב"א, ואני ראיתי אלם וחרש שהוא מסחר ועובד במסחר ונהיה עשיר יותר משאר האנשים. ואיך זה אומרים, אלם שותה לכל דבריו. החג אומר, וחג אך ראיתי שאלם הזה נהיה אלם אחר כך, לא מקטנתו, אלא אחרי זה הוא נהיה הדבר הזה. בבית כנסת, לפעמים, באים אנשים, והיה בזמנו, היו לוקחים משפך, היו מכסים לאוזן, ולשמוע. אז לקחו פעם אדם כזה, שיתקע בשופר. בא רב אחד אמר, חרש. אז כותב הרב פלאצ'י עליו השלום, אמר זה חרש, תשים לו ארבעה משפחים, לא ישמע. זה משפח עד שמעיה, אין לו דין חרש. יכול לתקוע, יכול להיות חזן, יכול להיות הכל, מותר להיות בדבר הזה כולו. היום שיש מכשירים של החרשים האלה, יש מכשירים שמגבירים להם, זה מדובר לא שחרש מוחלט, אלא שכוח השמיעה שלו חלש. פעזית השאלה, אדם בלי משקפיים לא רואה ירח. עם משקפיים רואה ירח. אז כתוב, אם אדם נמצא בתוך בית, מהחלון רואה את הירח, לא כל כך טוב. אז שאלו את הרב פלאצ'י, אמר, לא, מותר, מותר. המשקפיים האלה נהפכו לחלק מעיניים. זה לא זכוכית, זה חלק מעיניים. ראוי לבית דין להכות הקטנים על גניבה שלא יהיו רגילים לגנוב. וקטן שגנב מחזירים קרן לבעלים. לא כפל, רק את הקרן. ואם הוא בעין, חייב לחזיר את הקרן. ואינו בעין, חייב לחזיר, ויש אומרים שפטור אף שיגדיל. אבל בעיין בסימן שמעת, שמה כתבנו על יושיה שלצאת ידי הכל, אז חייב לשלם אף לאחר שיגדיל. אחר כך כתוב בהלכה, וכן אסור להרגלם בחללי שבת. שבוע שעבר, הייתה לי בחורה, היא אומרת, היא קנתה באיזה מקום, שמלה, והיא צריכה לשלם עוד 300 שקל. ואחר הבית, אמרה, אני אתקן את השמלה, ואני אעביר לכם את 300 שקל. כשחזרה, אמרו לה שהאישה, בעלת המקום מתה, וגם הבעל מת. ורוצים למכור את החנות בהוצאה לפועל, סתם למכור. אומרת, אני חייבת 300 שקל, מי אני אתן? אמרתי, אולי יש להם ילדים. אמרו, בררתי, אין ילדים. אבל אני חייבת. אמרתי לה, את יודעת מה? את לכיל את זה בתכנסת, או לאיזה, לכותל מערבי, תגידי לבתכנסת, איזה ספרי קודש חסר לכם? למשל יגידו, חסר לנו מחזורים לשבועות, או חסר לנו קריאה מועד לשבועות. למשל, תתני להם את 300 שקל, ויכתבו בספרים תרומה ב- ב- ב-
בעילום שם, לזכות בעל הממון. גמרנו. את כותבת הסכום הזה, הסכום 300 שקל הזה, לזכות בעל הממון. בשמיים, הם מזכים לו את הדבר הזה כולו. אז יש אפשרות לעשות את ה... כמו שכתוב, יעשה בהם צורכי ציבור. אבא שאול היה, בשמן שלו היה כל כך מחמיר. בסוף עשה בהם צורכי ציבור, לעשות ב... בדבר הזה כולו. בעניין יום טוב שני בחוץ לארץ, ספקת הרבנן או נקולה, אם אפשר להתיר לקטן, אז כתוב כאן שגם גם בספקת הרבנן לזה מחמירים. והיה מעשה פעם שהיו הלכו שוחטים מהארץ לחוץ לארץ, ושמה עושים יומיים יום טוב. ושם השוחטים, הם צריכים לשחוד מכסה. גמרו מכסה, חוזרים לארץ. אמרו השוחטים, כאן כולם גויים, ואנחנו יהודים. אנחנו מפללים ביום טוב שני, יום טוב של חול. אנחנו נשחט. נשחט ביום טוב שני. וכך היה. שחטו ביום טוב שני. והכל היה מסודר. בא אחד מהעובדים, אמר להם, מה, ואתם לא יהודים? אמרו, ודאי יהודים. אמר, יום טוב שני, איך עבדתם? ואתם אמר, אני יהודי, אני, אבל אני חילוני. איך אתם עובדים יום טוב שני? כמה שאמרו חכמים שאסור לעבוד במראית העין, אז אסור. יש אחד, טס מפה באסרוחה של שבועות, מגיע לחוט לארץ ביום טוב שני שלהם, אמרתי לו, תשאר בשדה התעופה עד שיש שעתיים אחרי הלילה, בכדי שיעשו כביכול, ואחר כך תצא מהשדה התעופה. הם אמרו אותך בחוט לארץ, אתה אדם חשוב, רב, באת ביום, מה יגידו, יום טוב שני, נעשה קולות, קולות. אתה צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. היה אחד אומר, היום טוב שני זה עונש להם. ואחד אמר, לא, לא, לא עונש להם. לחוץ לארץ זה, זה, זה פרס להם. יש להם את, את השני הימים טובים האלה כולם. חזל אומרים, על רבי מאיר, במיר בעל הנס, היה למד תורה מ... מלישה אחר. וקראו לו, רבי מאיר, קראו לו אחרים בגלל זה. הגמרא אומרת, איך למד? אז אין תשובה. יום אחד, רבי אביתר, עת אליהו הנביא, שאל אותו, אמר לו, רבי מאיר, מה עושה בשמה? אומר, הקדוש ברוך הוא אומר הלכה מכל הרבנים שבעולם, בשם רבי מאיר לא אומר. אמר לו רבי אביתר אליהו הנביא, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. אמר לו, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, מאיר בני אומר. אומר בעל הבן ישחי, בשמיים, הקדוש ברוך הוא יודע שרבי מאיר רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרק. הוא יודע את זה. אבל לא פסקו כאן את ההלכה. ברגע שפסקו כאן למטה את ההלכה, אז אמר הקדוש ברוך הוא, מאיר רימון מצא תוכו אכל קליפתו זרק. וקראו לו אחרים בגלל שלמד מ... ויש אומרים דבר אחר. אחות אשתו של רבי מאיר, לקח אותה קסר ורצה להפוך אותה לפרוצה. אמרה לו אשתו של רבי מאיר, ברוריה, רבי מאיר, תציל את אחותי. אמר רבי מאיר, תראי,
אני אראה. הלך, השתפר כמו גוי, לבש בחולצה עם קצין של רומאים, בא, אמר, זאת האישה הזאת, אני רוצה אותה. הביא אותה. אמרת לה, אני, עזב אותי, אני מלוכלכת, עזב אותי. טוב, טוב, אני אבוא מחר, התיים. בא מחרתיים, בא, אני חולה. אמר, זה קרה, כולם עושה להם שדוחה אותה, אני אציל אותה. הלך לשומר בית הסוהר. אמר לו, תסתן לי אותה. אמר לו, מה נתן לך אותה? מחר יבוא הקיסר, יגיד, איפה היא? אמר הקיסר בעצמו יבוא? יבוא השוטרים שלו. קח כסף, תן להם שוחד, ישתקו. אמר לו, כשיגמר הכסף, אתה נותן לי כסף, יגמר הכסף. אמר, מה יעשו לך? אומר, יש לקיסר חפירה גדולה, גוב של אריות וגוב של כלבים. יזרקו אותי לשם. אמר, טוב, תזרוק אותי אתה. בוא איתי. זורקים אותו שם. אז אמר, רבי מאיר אומר, אלה דמאיר ענני, אלה דמאיר ענני. הכלבים הלכו הצידה, האריות הלכו הצידה. אמר, גם אתה תגיד, אלה דמאיר ענני, אלה דמאיר ענני. עד שלמד להגיד את זה, נשבר לו השיניים שלו. למד להגיד. בסדר. בא המלך, הקיסר, איפה היא? לקח אותה. זרק אותו לתוך. אמר, אלה דמאיר ענני, ניצל. אמר המלך, הקיסר, מי? אני אראה לו. בזמנם לא היה מצלמה. לא היה וידאו. היו לוקחים איזה חדכת עץ ככה, חלק או נייר, היו עושים ציור. ציירו את התמונה של רבי מאיר. אמר לשוטרים, תתפסו אותו, תביאו אותו. טוב. אז הם רואים מרחוק אחד, ציור זה כעין. כן, היא זה רבי מאיר. אז רבי מאיר רץ, נכנס לתוך מסעדה של גויים, ואמר לו לטבח, יש לך מרק של חזיר טעים? אמר, כן, כן, איפה יש? פה. אמר, אני טעם, אחר כך אני אוכל. שם אצבע, ככה, ומצץ אצבע שנייה. ראו אותו השוטרים, זה רבי, לא רבי מאיר, זה אחרים, אחרים. זה לא רבי מאיר. לכן קראו לו בשם אחרים, או בשם אלישע אחר. רבי מאיר בעל הנס, מה שקוראים את רבי מאיר בעל הנס, אז היו אומרים שההילולה שלו זה מחר בערב. ויש אומרים שהטבריאנים עשו את ההילולה הזאת. אבל התקבל הדבר הזה. התקבל הדבר הזה. ועוד דבר, כתוב על רבי מאיר, אמר, תקברו אותי עם מקל, ותקברו אותי מעומד. לכן, יש בטבריה, קבר במאיר למטה, וקבר במאיר למעלה, של האשכנזים. אז ככה, מעומד. אז, אבל אי אפשר לדעת, לא, עד כדי כך, הגובה שלו. אבל לא משנה, העקר... והוא אמר, אני תקברו אותי עם המקל. כשבא המשיח, אני מיד ארוץ. המקל יהיה בידי. אני מיד ארוץ עם המקל. למה? כשיבוא המשיח, כל אלה שנפטרו, איך שנפטרו, הם קמים. אחר כך נהיים בריאים. אז הוא נהיה זקן. אז יקום זקן, עם המקל יכול לרוץ מהר לקטע המשיח. אז הזכות שבמאיר בעל הנס זה דבר חשוב מאוד. ונוהגים מחר בערב להדיק נר לכבוד רבי מאיר בעל הנס. זה דבר חשוב מאוד הדבר הזה.
ואני תמיד רגיל לספר, אנחנו היינו גרים בעיר העתיקה. אז היו בעיר העתיקה הרבה מרוקאים. וכשהיה רואים את דבר, ירבי מיר, ירבי שמעון, היו צועקים. כל הזמן בראש שלי, רבי מאיר ושמעון הם מרוקאים. צעק, ירבי מיר, ירבי שמעון, זה כל הזמן ככה צעקו. אז אחר כך גדלנו, ראינו באמת, נכון, על כולם היו, גם על פה וגם על פה. אז זכות רבי מאיר ולענז זה דבר חשוב מאוד. אנחנו בריאים נדר אחרי שנגמור, נגיד קדיש, אז נבקש מרבי עזרא ברנע, שישיר לנו את הפיוט של, של, ה, של על רבי מאיר, וכל אלה, אתם תעזרו לו לזה. וחנה ברקשיה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפי כך הרבה להם תורה המתוות שנאמר, אדוני חפד אמן צדקו, יגדיל תורה וידיר. אמן. אנחנו מבקשים נעים זמירות ישראל, רבי עזרא ברנע וחבר שיעלו למעלה, בכבוד. ודוד, ואפרני, יש עוד מישהו שיודע לשיר טוב? מי? דואק, נו. דודך איפה הוא? נו, בישראל. ما انت متحبه حاول عليه عليه بو اشيرو قداس ليلو نشمت فيكتور حي ناني بن كمونه تي نفسو صوره بصور حي امين افتح بي برينا بشيرو نجينا Zehatana Ore Bimeir Nikhbal Mikol Nibira Rosh Vatara Boket Kol Agara Ore Bimeir Nikhbal Zehatana Ore كون حبراته لو يدعو ذاته كميروب حخماته شدر بمير كيهبته هتانا نور بمير ميفو عرب حخما بعيم كياما כל משנת תומה היא רבי מאיר לרבותי התנא רבי מאיר אם הנפש מרה זעם ועברה אדור בית צרה לרבי מאיר לכבוד זה התנא ורבי מאיר יען על כל פנים לנו דין בנים הסכימו נבונים לרבי מאיר לכבוד זה התנא ורבי מאיר
דעתי לעדיפותי משום דחזיתי לריבי מאיר חיזקו וזמרו שירים תומרו וגם יזהרו בריבי מאיר לכבוד התנא וריבי מאיר זכרו גזירתו כתקנתו כתוב בתורתו של רבי מאיר לחוזי התנא רבי מאיר כבד פסורנו Peranenu Paramimei Peranenu Paramimei השיעור הוקדש לעילוי נשמת ויקטור חי נני בן כמונה, תהיה נפשו צרורה בצרור החיים, אמן. השיעור הוקדש לעילוי נשמת ויקטור חי נני בן כמונה, תהיה נפשו צרורה בצרור החיים, אמן.